והוא מחובר לשאסי שם, נכון? זה היה מטיב את מצבו. זה מה שאמרתי. אתה רוצה שננסה על אחריותך? תקבלו את הבית שלך, יש לך בית יפה? אתה רוצה להירדת? קושי עולה בחזור. אך, אך מחפיא. כל פעם 15 מטר, אתם רואים עוד. בסדר, אין בעיה, העיקר שיצא מהמצב הזה. לא, שזה הגיע לשם, ולפה יחובר הכבל הזה, כמה? יש לך כבל כבר. כי אחרת, כשהוא ימשוך, זה ייתקע לנו בהם, זה מה לא. הקיצור הראשון יהיה הרצועה 9 מטר הזה. אהה,